שלום לכולם, קיינדור, בערוץ שלנו Game Good. אני אלמד אתכם איך לעשות על הטלפון שלנו מרחוק. כדבר ראשון ניכנס לגוגל ונוריד את התוכנה ווינרר. אם שאין לו לדאוג, אני אשים קישור בדסקריפשן ויהיה לו את הקישור לאתר. כתב ווינרר להורדה ונוריד את התוכנה. לאחר שהורדנו ניכנס לטלפון שלנו בגוגל פליי, גוגל פליי של הטלפון שלנו, ונרשום TeamViewer, Quick Support, שזה בעצם התוצאה השנייה, ונוריד את זה לטלפון. אחרי שהורדנו את זה לטלפון, אנחנו נרשום בגוגל TeamViewer וניכנס לאתר הראשי שלהם, TeamViewer, גישה חופשית מרחוק בשיתוף אנחנו שולחן העבודה. ניכנס להורדה ונוריד לשימוש נייד TeamViewer בולט. אחרי שהורדנו את זה, הורדנו את זה בעצם בקובץ זיפ מהווינרר, נרשום TeamViewer, ניכנס לקובץ זיפ של זה, ניכנס ל-TeamViewer.exe, בסדר, נתכנס, אוקיי, וזה השלב שאנחנו צריכים את הטלפון. יש לנו מספר מזהה של השיתוף. אנחנו ניכנס לתוכנה TeamViewer Quick Support שהורדנו לטלפון שלנו, ויהיה רשום לנו שם קוד. ומכיוון שרשום שם קוד, אנחנו פשוט נאזין את הקוד שרשום לנו על הטלפון. כאשר זה 606 037 673. אנחנו עושים מתחבר לשותף, וזה ישאל אותנו בטלפון אם אנחנו מסכימים, נלחץ על הלו, ועכשיו זה מראה לנו את התמונה של הטלפון שלנו. אפשר להיכנס לוואטסאפ, והטלפון פשוט מדוגם על מחשב. טוב, מקווה שנהנתם מהמדריך,